במלחמת השוליים הקיצוניים, משני צידי המתרס, יהודים וערבים, כולנו מפסידים. בעידן של אפס הקשבה, הדהוד הסתה שמתפשטת כאש בשדה קוצים, כל מה שבנינו כאן בעשור האחרון עלול לקרוס. בשנים האחרונות, הציבור הערבי עשה כברת דרך כדי להשתלב בחברה ובכלכלה הישראלית. בעוד שיעור הסטודנטים הערבים עמד על כ-9% בשנת 2010, 10 שנים קדימה הוא קפץ והיווה כמעט חמישית מסך הסטודנטים במדינה. במקביל, מספר הסטודנטים לתואר שני ושלישי כמעט שולש. יותר ויותר נשים ערביות מצביעות היום ברגליים ונוהרות לאקדמיה ולשוק העבודה, למרות החסמים המובנים. אולי תגידו שהמגמה לא מעידה על נכונות אמיתית להשתלב בחברה בישראל. זה רק רצון להגדיל את פוטנציאל ההשתכרות. אבל מה תגידו על ההשתלבות בעשור האחרון בשירות הציבורי? זו העדות הכי חזקה שמעידה על נכונות הציבור הערבי להשתלב ולהשפיע. וכעת, לפחות מנקודת המבט של הציבור הערבי, יש איום ממשי למגמות החיוביות. רק אתמול פורסם כי סטודנטים ערבים בכל רחבי ישראל נתונים לאיומים מילוליים ואף להתקפות פיזיות. גם בשירות המדינה מתרחש בימים האחרונים דבר מטריד. העובדים הערבים נקראים לשימועים על רקע התבטאויות ברשתות החברתיות. המצב הזה מטריד במיוחד כשבמקביל עובדי מדינה יהודים מתבטאים בחופשיות ומציעים לשטח את רזה. בשבוע האחרון ראינו גל של אלימות מדאיגה. חשוב להגיד, את רוב רובו של הציבור הערבי לא מייצג בשום פנים ואופן מי שפגע פיזית באנשים, השחית רכוש או חילל מקומות קדושים. כן, הוא מוטרד מהנעשה בירושלים, הוא כואב את ההרוגים בעזה, ואכן חש תסכול ממעמדו השולי במדינה. אך ההתפרעויות שראינו בלוד, יפו, עכו, רמלה, שהובילו גם למוות טרגי ומיותר, אנחנו חייבות להפסיק. אלימות לא זוכה לשום לגיטימציה, בניגוד גמור לתמונה המצטיירת בתקשורת, וכל ניסיון לדבר על סימטריה או אסימטריה בעימותים הללו הוא חסר תוחלת, ובעיקר מוביל להבערת השטח. מסקרים מסקרי דעת קהל שערכנו במכון בשנים האחרונות עולה שהציבור הערבי מגלה נכונות גבוהה לחיים משותפים. יותר מאשר היהודים, כך ביחס לשאלת המגורים זה לצד זה, העבודה משותפת והנכונות לרקום קשרי ידידות. כעת יש חשש אמיתי שנכונות זו תירד, כאשר במקביל ההתנגדות של הציבור היהודי לחיים משותפים תעלה ותקצין. לכן, בנקודת הזמן הקשה בה אנו נתונים, עלינו, יהודים וערבים, לאחד כוחות במטרה שמתוך הסדקים שנוצרו יבקע אור. אסור שעשרה ימים הרסניים ימוטטו 10 שנים של שותפות. אנחנו לא אויבים. היוזמות במגזר העסקי והתהלוכות המשותפות של יהודים וערבים בצמתים ברחבי ישראל הם העדות לכך שהקול השפוי לא נדם. הוא גם לא נדם, לא במחאות הלגיטימיות שהתקיימו השבוע בסכנין, בטייבה ויישובים ערביים נוספים, שלא הייתם מודעים לקיומם, כי לצערי הרב התקשורת בחרה לא לסקר אותם. כן, יש לנו מחלוקות קשות, ויש לנו מחלוקת עקרונית על השליטה הצבאית בגדה המערבית ועל התנהלות הצבא בעזה. אנחנו חלוקים גם לגבי זכותם של הערבים הפלסטינים בישראל לממש את הזכויות ואת השאיפות הלאומיות שלהם כאזרחי המדינה. המחלוקות האלה כנראה יישארו איתנו. אך לצד זאת, יש לנו מכנים משותפים חזקים. הרצון לחיים שקטים ושלווים, הרצון להבטיח העתיד טוב יותר לילדים שלנו, והרצון לחיות במדינה דמוקרטית שבה כל אזרח זכאי להזדמנות שווה. בעקבות המצב נקברה לעת עתה השותפות הפוליטית שלראשונה זה עידן ועידנים נרקמה בין נבחרי הציבור היהודים והערבים. ואכן, ייתכן מאוד שגם הממשלה הבאה לצערי, כמו קודמותיה, לא תהיה מורכבת מערבים. זוהי בהחלט התפתחות מצערת נוכח ההזדמנויות שנוצרו, אבל זה לא בלתי הפיך. מה שאסור בתכלית האיסור לוותר עליו כעת, הוא השותפות האזרחית בין יהודים וערבים, בין יהודיות לערביות. דווקא עכשיו צריך להחזיק חזק, לשמור על הקיים, לפעול לאחות את הקרעים. זו האחריות של כולנו, יהודים וערבים כאחד.